כולנו מבינים שבכל רכב שנוסע יש מיכל של דלק. איך זה עובד אצלנו כבני אדם? לכל אחד מכם יש מיכל של דלק אישי משלו, אותו מיכל שמתמלא מאותם דברים שעושים לכם סיפור ונותנים אנרגיה ואושר. כשהמיכל הזה מתרוקן, אני שומעת לא פעם איזושהי ציפייה שמי ימלא אותו? בן הזוג שלי או בת הזוג שלי. הציפייה הזאת מובילה בדיוק למקום של דכדוך, תסכול, אכזבה וגם כעס. אז מי באמת אחראי למלא את המיכל הדלק האישי של כל אחד מכם? אני אגלה לכם בסוד, אתם אלו שאחראים לאושר שלכם, לאנרגיה שלכם ולדברים שעושים לכם טוב. נכון שבני הזוג יכולים להיות שם ולעזור ולסייע, אבל עדיין האחריות האישית היא אך ורק שלכם.